ילדות, ילדות, אני באמצע. מה קרה? בארץ הכסופה מצאו
חנות גדולה, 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 מלאה, מלאה, מלאה שעונים. וכל שעון היה שונה. היו שם שעונים קטנים, שעונים גדולים, שעונים מה? שמלים, ושעונים דקים. ולכל שעון היה לו צליל אחר. אבל כל השעונים היו רדומים, ממש היו רדומים. הייתה תרדמה לשעונים, ובאה נסיכה לחפש לשעון, והתחילה לגעת בשעון הראשון. איזה קול? וכל שעון השמיע קול. דין, דון. היא תגיבה, בוא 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 בוא. תתחיל לפי סדר. אחת נוגעת בשנייה. כן. דין, דון. טיק טק טיק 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 נשאר, נשאר!
Thank you.
אותה? אפשר. אני פה, סגן. מי רוצה לי להרים אותה? אני לא שקור. אני אעשה את זה!
צריך ללחוץ על משהו, אני לא יודע בדיוק מה אתה צריך. אה, למה אני רוצה שלך חמוד? אתה רק מצלם. אמא, כולם רוצים לשתות. Thank you.
לא לטרוח על הקאמבר. מי מסיר? אני. יאללה, ליד בוץ. תנגן לנו משהו? לא. למה לא? דודו ישיר, אז הסולו. בוא תנגן לנו משהו. לא. איזה מתנה הבאת? חוצה. אסור שזה יגבל אותך. עכשיו. לא שוכל עד
מיני 1790. בואי תנבין לך משהו. אני? כן. אבל התקע שלך במקום ה... דודו, סוף סוף רואים אותך במדבר. אוי, דודו, זה עוד שניתן לי במדבר. שגע, לא מלא תודה. יודה, תודה. תודה. אמא, מה אתה אוהב? בסוף נשאר לנו מה לאכול. עדי פה. איפה? לא רואים אותה. תחייכי, תציג שלום. עדי. תזיק מבנצין הקטנה, אבא. כן? איפה לקחת אותה? בגינה. מה את אומרת? מאיזה גינה? שלנו. תראי לי, איפה זה? גינה לך. מה את אומרת? יש עוד בשבילי? כן. רוצה? יופי. תשחררי שם את הקבל, מותק. את משחררת? רוצה לבוא. אני
יאללה, את רוצה להתמודד? את רוצה להתמודד? תמונות כאלו. תראי לי. נוסעות, זהרות. יפה.
יחד עם המלחמה חזרנו לשגרה, והוא מתחיל בשיר הראשון, עוד פעם טובה עולה.
Love you.
לא צריך להתנפל. איזה, סרט שלי. כן, אני יודע. לא צריך להיות בסרט שלי. נשיקה! עובדת, עובדת עכשיו. Thank you.
אז עכשיו זה מצלם, עכשיו תלכו את הסתם. אתה לבד. אתה נגיד אסים. איך רוצים לעשות את ליאת מזל טוב? שלוש, ארבע, טרו, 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 טרו. רגע, רגע, תעמדו. סחי, אתה מראה לנו. מההתחלה, מההתחלה. תהיה את גיא, גיא, גם גיא, גיא, נו. שלוש, גיא. ברכה, טרו, טרו וברכה. כן. וגם שתצליח בבית ספר. ומה עם הבנים? ושיהיה לך גם הצלחה בתחום הרומנטי, ושיהיה לך בעל עשיר ויפה וחתיך, שיהיה לו קרח. שיהיה לו קרח. ו... רגע, הפוך עכשיו. את תוכלי לנו עכשיו את קורות חיי. מי את? תוכלי לנו. רגע, תוכלי, אז תגיד, יש לי משהו. מי את, קרן? אה, תרבה. אהלן. או, הילד הגדול. תעמוד שם רגע. לא, מה פתאום. מי שנכנס בא. רגע. שרנו, מה? שר, שר, שר. שר, בסדר שלו. כן. מי? יאללה, זה אני רואה שבא לך. טוב. נו, תעמדי, מישהי. אריאל. אהלן. טוב. מי עכשיו? טוב, קוראים לקרן. קוראים לי קרן. ואני מאחלת לך, אני לא יודעת לך, כל דבר מה תפסיקי. ואני מאחלת לך מכל הלב, שלא תשני במיטה של אמא ואבא, ותטוסי בהליקופטר ותהיי טייסת, ועד 120. עד 120. ובהצלחה עם מאור. מאור, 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 בהצלחה עם מאור. ותראו את זה. לא, לא עשיתי את זה. זה בחתכון שלי. טוב, עד כאן היה מופע הברכה. עכשיו צחי, תברך. איפה צחי? צחי, פה ברכה. צחי, הראש שלך. טוב, בסדר. צחי. מה, אל תגיד. אני לא יודעת, אני רגיל. בסדר, אתה רגיל. תגידי לו מה שאלה. אל תצעק, נו. צחי. נעלמו לך כל הברכות? צחי, מה אתה מבין? צחי, אל תתן לי. צחי, אל תיתן לי את העורף שלך. נו, ליאת, ברכה, בואי נעשה. מה שלך, צחי? צייקתי. נו, אתה צייקתי. אמא, כתוב לך אבא סניר, אני רוצה מה הבית שלך. מה יש, ראיתי לו את המסכה. טוב, ליאת. כן. עד 120. הגיל יפה. אוי, אתה ממש הורס את העין. נו, דבר. שיהיה לך במזל טוב. נו, מה עוד? ושלכולם. נו. סבנו. נו. סבנו, מאיה. נו. ושמו אותנו, בואי. זהו? טוב. שלום. תגידי לי, מה זה חושך? מה זה? לא, לא. מה קורה? לא. איך להתראות? איך להתראות? איך מפסיקים את זה? מתיה? אוי, זה כבד. מה עם שירה? הנה שירה! כאן. רואה אותי עכשיו? עכשיו, כן. ביי. ביי, ביי. אני רוצה להגיד ביי, ביי. טוב, ביי. היה נחמד, היה יפה. ביי. אליה, תגידי מה שאתה מסתכל. רגע. מה היה? ביי! ביי, ביי. אמין, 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 א
מתי הייתה בליאת מנשקה? תגידי לי, מתי הייתה בליאת? תברך, כן. אני מדברת איתך, עדי. מה אתה רוצה להגיד לליאת? מתי טוב לליאת? בוא תיאחל למשהו. בת מצווה טובה. טוב, עכשיו יפתח. יפתח, כנס למקום של עדי. דבר. הוא יפתח, הוא הגבר של בית ספר. תוריד את המשקפיים. למה הוא הגבר של בית ספר? לא, אנחנו פה, אתה חבר את זה, אה? הבנתי. טוב, אני הולך להביא את הגייס. לך תביא את מי שרוצה לברך שרוצה לברך. רגע, אני הולך להביא את יערה, אני הולך להביא את המספר דייטון שגם בעצם רוצה לצמחת. לא, אני רוצה שרחת. ביי, ביי. טוב, שומעת. באור, אתה רוצה לברך את ליאת? מזל טוב. רגע, רגע, טוב. שקט עכשיו, מאור. מאור, אני עכשיו. אני רפי, אני איתכם עכשיו, מה אתם רוצים להגיד? אני. שמה יפה? אתה באמת חושב ככה? כן. טוב, תודה. אני אותו דבר. כמו שאתה מחזירה לי מחמאה, גם טוב. טוב, אתה יודע כבר מה אני חושבת עליך. לא, אני לא יודע. טוב, אני אגיד לך אחר כך שאני לא אסטריף. טוב, מזל טוב לליאת. פיני, למה אתה עומד באמצע? טוב, בסדר. בסדר? תודה. תודה רבה. על עוד דבר. הייתם נחמדים. תודה. ביי. יערה. מה, את מתביישת מהמצלמה? זוזי, תזיזי את הבלונים. נו, יערה. אני באה אחריי. כן, אני עכשיו מצלמת. זה לא כמו חבורת הזה, זה לא... עוד, מה אתה מסתכל? אני מסתכל על... זה לא מעניין. ליאת, איך ההרגשה היום אחרי היום הולדת שלך? בסדר, אחרי המסיבה. אז יש לך משהו שחברת בזבל? למה יש כבר? כן? ליאת, תראי לי את המתנות שלך. מה, עדיף לך לעצום עין אחת. לא, אין שאת מסתכלת בדרך הזאת, אין השנייה. זה מצלם עכשיו לא כל כך. לא יודע, את תוכל לרדת מנתחות. קרה! מה זה? ממי זה? מהבנות בכיתה? מה? נו? זה מעט. עכשיו אני... מה זה? של דורדורן? בוסה? דורדורן. של פנינה רוזנבורן. נו, הלאה. זה מאלעד. מה זה? מאלעד? מה? יפה. קצף המבט. קצף המבט. מי? שם, ו... זה. מה זה? יפה. וזה, צד אחד ברורה וצד אחד עושים תמונה. מה זה? זה בסוף. זה, את צריכה לסרוג את זה, לתפור את זה, לרקום? פייטים. פייטים לעשות מזה? רקמת פייטים? אוי, זה נורא יפה. זה כאלו. אוי, זה יפה. ורוד, הכל. ליאת, איך הרגישה להיות בת 12? לרקע. יערה, תהי תפורנית כתיב גדולה. ליאת, תקריא מה האמא כתבה לך ותראי לנו מה היא קראת. ליאת, מה אמא ואבא קנו לך? אתה מצא אמא ואבא. מה זה? יש לי רגע, תראי. זה את היד? מה כתוב על זה? 14 קראט? מסתובב. מה כתוב על זה? בריאות ואושר. תפילת הדרך מאחורה. נו, מה היא כתבה לך בברכה? מה את צוחקת? דליית הבת הקטנה והתסכולים שבגלל...
ולך אנחנו מתנכלים, ותמיד אתה אחנו אוהבים. הופיעך נוח וליבך טוב, תמיד יעמדו לך ביום טוב. תהיה ברוכה מגאווה לרוב, וכל רועייך מח יחמוד. אבל ביתי נבונה תדע, ותדע תמיד במי לבחור, כי אלוהים יאיר את דרכך ביום ובלב. ואמר מימך ואביך, שלא יחסיר משום מאמץ כדי להביך, עד הלום, וממש אותך רואה גם בחלום. יפה. יפה כתבו. ו... ליאת, ממי המתנה למעלה? המגבת לליאת מזל טוב. רגע. זה מאבא. איך הוא הביא לך את זה? משלוח. דפקו בדלת הביאו לך? אוי, נחמד מסיבה. מה הוא כתב בברכה? לליאת המתוקה ברגיל יום הולדתך 12 אביבים, קבלית, ברכת הורייך, עלי בית ספר וכל אשר תפני מנש כה אבא. מנש כה אבא זה יפה מאוד. טוב, זה מנעמה ורותם וזה צייף רקום. יפה. מה הצפות? פתאום רואים את התורה. זה משיר לי, זה מדודי וזה מחגית. שיר לי דודי וחגית? יפה. מה דודו הביא לך? דודו תמיד. שירשי אותו, נראה. ומה מאיה הביאה לי? מאיה עוד לא הביאה לך, עוד מעט צחי יבוא אז הוא הביא לך. אתמול חיכינו לו עד הלילה. חיכינו לאחת שהגעת. תראו לו את החיכה. איך היא אחורה נראה אותה? אם נועד יסדר אותה. נגיד שזה יפה. לא, תגיד שאני סידרתי את זה. מגניב. לא, עכשיו תסתכלי אותה חוזרה. תסתובבי נראה אותך. אוי, מאוד יפה. תפתחי אותו. יפה לגמרי. בסדר? יפה מאוד. ומה סיגי הביאה לך? מה סיגי הביאה לך? שעון, נראה אותו? יפה גם. אני יכולה, מה, את יכולה את זה? אני יכולה הכל. תכשיט? כן. זה מתנה מאהוד. מתנה מאהוד. יפה. מה את עושה לי את? מקריאה לך שתי ברכות יפות. טוב. ממי זה? זאתי בנימין אגד, שלומי ושירה. נו. דודוביץ'. לליאת המתוקה, אם מגיח לגיל המצוות, שולחים אנו לך צרור ברכות ויכולים. המשיכו להיות ילדה מקסימה ומגניבה, והגבירי זאת משנה לשנה. כל זאת מאחרת משפחת דודוביץ' אוהבת בנימין אגד, שלומי וחברתך שירה. וזה ציורים משירה. טוב שאת כפי שאת, ידידה וחברה לכל החברה, נבונה וחכמה אומה, לחם הולדת וביום זה הולדת, בת מצווה חוגגת ומשמחה מתמוגגת. מיטב היכולים לך כולנו מאחלים ממיטב מנה שוב. יפה. במחשב, נפס. עכשיו אני הולכת פעת החשיטים. מה היה לי יום הולדת כזה? פינקו את הארד? זה מה שיערה הביאה לך? משפחת מנה אשכול. ממנה אשכול למנה אשכול? תפסו אותי? אני רוצה שהיא תקרא את הברכה שלי. היא קראה? כן. קראה והראתה לנו את המדליון. למה לא שמעתי? צריכה לשמיע, אני יודעת קוראת את זה. מה? בווידאו! נבוא. יאללה, מה את אומרת? מי שקובע את החבוב בזמן, הוא לא מבין. סתירה. מאיה? מאיה, אימא? בואי, כאן, הנה, בואי. תצלמי אותנו עם דודו. גם דודו לא קיבלת אותו. רגע. כן. תראה את זה. כפר דודו.
דודו, תורידי קצת מהגובה שלך. דודו, זה סרט מתקופת הרווקות, תגיד משהו. חיים יפים, הקרס גודלת. בזכות האימא. תוריד את היד. בזכות האימא. הקרס גודלת. כן? איפה החברה שלו? תראי את הדרדס, דרדס, אני חושבת שכבר תשנה לה את השם. לא, תראי את זה דרדס. אבל נשארה דרדס, תראי את הקטנה. דודו, יש לך חזייה כבר. עוד מעט תראה יותר מהחברה שלך. אבל בינתיים, יש לה סיכוי. יש לה סיכוי, תגיד על זה. מה אתה עושה? עושה סלט שאתם תעתיקו את הציפורניים. אתה עושה סלט, דודו, מה קרה? אני צריכה לראות את זה. אבוקדו. סלט אבוקדו? סלט אבוקדו. דודו, מה קרה? סלט אבוקדו. מה את צוחקת? מבסוטי? למה? יופי, מה נהדר. אנחנו הולכים לפארק. ליאת, איפה את? לא, את בים? אני בפארק הלאומי של אשקלון, אני מדווחת. מה? תיזהרי דודו. מה, כתבנו באשקלון. כן. ליאת, מה דעתך על האירועים בשטחים? בשטחים, אני לא מדברת. ליאת, מה דעתך על המסיבה אתמול? יודעת מה זה REC? רקורד. אתם רוצים לציין את הגלים. וזה דרך אגב מקליט אותך. מה? זה מקליט אותך, מדבר, יש שם רמקול. אה, כן. אה, איפה את? אופה. לא רואה אותי. לא רואה? עכשיו, בטח שאני רואה. זה מקליט אבל? זה מקליט. אה. נכון. טוב, איך את פותחת את השעה שלי? שנייה. תסתובבי עוד פעם. תשארי, זהו. אוהד, לא להצריד ככה. בסדר. ואיך הנעליים? לא, אני ניסיתי לקרב את התמונה, לחצתי בטעות עליה להפסיק את ההקלטה. טוב, כן, מה יש לך להגיד עליהם? את העלים הזה חדש, נקבעת מאמריקה. מאמריקה, זה שהחלפת. כן. זאת אומרת שהוא מישראל. עכשיו אני תלמידה, כן? עוד מעט התחילו בגרות. כמה שאתם רואים שהשמנתי, כשהתחילו בגרויות, אני עוד יותר שמנה. אז עכשיו אני מתלם טוב לפני שאני אשמנה עוד יותר. טוב, שנייה, שאני ארחיק אותך שיחשבו שאת רזה. לא, לא, חופשי לא אכפת. לא, לא, זה בסדר. סך הכל עליתי איזה 10 קילו. מה זאת הגיעה פתאום? אה, עכשיו ליאת תספר לך. 10 קילוגרם. 10 קילוגרם, כן. נכון. טוב, היום... בקושי רואים אותך. עכשיו רואים. אז תלך אחורה אם אתה לא רואה. לא, העין שלי כבר כואבת מרוב השטויות האלה. טוב, עכשיו אנחנו נספר לכם. על סיפור. מעניין של מי הידיים האלה? איזה ידיים? על מה אתה מדבר? האלה, האלה. טוב, היום אנחנו נספר לכם סיפור נורא עצוב. נורא. כן. לפני 12 שנים. מה את אומרת? בשבוע. ביום שבת אחד, ב-11 בבוקר, נולדה איזה אחת. צרצר, מה זה צרצר? מנעונית. מה זה צרצר? מה שהיא נולדה? בקושי הייתה 30 סנטימטר. איזה 30 סנטימטר? מה היה? אחותך נולדה 1.80 מטר, מה היה? תראה מה אני אומר ממנה, אבל זה גובה פתאום צמחה לנו. וצחוק צחוק, ותוך ככה איזה... עכשיו היא כולה כיתה בה, תראה איזה מפחידה מאוד הילדה. עכשיו אני קולט אותה. אה, אתה קולט אותה? אבל מה? הילדה הזאתי, מנבים על להיות מיס אשקלון. זאת. כן, כמה דאויים אתם רואים עליה. אוהו. ככה עם שיער, מופי. טוב, נראה לך. טוב, הלכתי עם נשים.
כן. אל תעשי דברים כאלה במצלמה. חכו רגע, אני לא קולט אותה. טוב, תתארגנו. מה שלומך? החלפתי עין. נו. את מה? לא. ששם הלכתי עם אמא שלי לעיר, חיפשנו חליפה. בסוף לא מצאנו מה לקנות, אז חיפשנו וחיפשנו, והיו תקינים בעיר, אז ניסו לי לקנות לכל הנעליים, אז היינו צריכים לקנות בנעליים. אז הלכנו לאיזה בוטיק אחד, מה זה יפה? טוב, לתת לכם ציון, תגידו לי. עזבי, את יותר מעניינת. באמצע הסיפור, הילדה שופכת את ליבה, אבל שופכת את הלב שלה. קורות חייה, את עושה באמצע הסרט, איזה במאי אתה? אני מצטער מאוד. אני מצלם רק סרטים ברמה. את מוכנה להפסיק עם זה? נו, כן, דברי. אז הלכנו, תחליטי, הלכתם, נו. אז הלכנו וראיתי חנות אחת, מה זה מדליקה? אז אמא שלי קנתה לי חליפה. אהה, נו תמשיכי, אני שומע. חליפה, כן, גם נעליים קנו לך, נכון? תצמיד יותר את הרגליים? לא שלך, מאיה, שלה. נצמדתי, אני... זהו. לא ככה, בפוזה נורמלית יותר. אה, יפה. אז נדלקתי לאיזה חליפה אחת, מה זה מדליקה? אבל אמא שלי אמרה... נכון. שהיא לא בשבילי, ולא בשבילי. אז הלכתי וקניתי חליפה אחת. רגליים ארוכות, יא. בגלל, בגלל שהמידה שלי, בגלל שזה חסר לי חולות לנעליים. אני מציימת שתיכן לגמרי. בגלל שזה חסר לי חולות לנעליים, אני הייתי צריכה גם לקנות נעליים חדשות. קניתי גם נעליים חדשות, תראה מה יצא מהם. מה יצא מהם? אבל אחר כך הלכתי ועשיתי פן. הלכתי ועשיתי פן, מ-1 וחצי, עד 3:20, רק ישב עליי. מי? ישב עליה. ספר מישלה. ומי? מישלת. אה, מזל טוב. מה מזל טוב? סוף סוף הפסקתי עם השטויות שלך. יש לי יום הולדת. יש לי יום הולדת. רגע, באיזה תאריך יום הולדת? 17. שני. איך אתה שוכח? עבר מזמן ה-17. טוב, נו, אבל... אתה יודע, המצב עכשיו עם המלחמה, והפצצות, טילים, סקאד, אדמת, בלאגנים, החלטנו לדחות את המסיבה. דיברנו, הוא אמר טוב. בקטע הכללי, כאילו אם אתה רוצה לדבר בינינו, נכון. תכננו לעשות לה מסיבת יום הולדת באולם. באולם? באולם. לא שווה. מה? לא שווה. לא שווה, למה? זה בסך הכל יום הולדת, הכי נחמד אווירה כזאת שקטנה. בת מצווה, אוהד, הילדה בת 12. נו, אז זה לא בר מצווה, זאת פת מצווה. בת מצווה, נכון? באולם, כל הדודים, הדודות, הדודות. נגיד אם היינו מזמינים 100 מזמינים, אז היה לי 100 מתנות. אהה, נכון. למה, את חושבת שאם את מזמינה אנשים כמוני, את מקבלת מתנות מהם? וואי, ממך לא מצפים. נו, אז מה את רוצה? טוב, אבל תסתכל על הפן שעושים אולי כמו... צדרי את השיער כמו שצריך. אהה. טוב מאוד שאתה נוגעת אף פעם בשיער שלך. חיובי ממש. טוב, יאללה, טוב. יאללה, כאן. יואו, תיזהר עליה, אוהד. די. מצלמת? כן. בואי, תלמיד הים, תקריבי, תקריבי. לא רוצה איך הוא? איזה חייל? חתיך. חתיך, אה? תרדי ממני. תראי אותו במדים יד. תלכי אחריו. הוא נבוך מהמצלמה. מצלמה פשוט, יש לו פחד קהל, פחד מצלמה. עוד, תציג. עוד מעט נצלם אותך שנה ושבע חודש. עוד שנה. עוד שנה.
אז הוא טוב, הוא באמת בבית של ליאת. תגיד לה לדעת, אני... לא, טוב מאוד, ירדם לי. ליאת, ירדם. ליאת, האם את מתקרבת? אכן. טוב. יערה? יערה? קולט ואלה, מה יצא לשם? מי מצלם ונתגלגל על הדשא? מה היה הדשא קוטמי? תגיד, איך את עוברת לי מול המצלמה? אופס. די, מספיק.